אבל אין לנו מושג איפה הם היו היום בלי הטאץ' של ג'ורדי, האיש שלהם מאחורי הקלעים. דניאל הרשקוביץ פגש אותו. היי, יו, ג'ורדי, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה? קל. אוקיי, אוקיי, אוקיי. איך לפנות אליך, ירדן, ג'ורדי ג'ורדליש, ג'ורדי הגזמת, איך פונים אליך? תשמע, פונים אליי כג'ורדי. אמא שלי היחידה שעד לפני חודשיים לא הייתה קוראת לי ג'ורדי, ואחרי שיצא זהב, אז היא קוראת לי ג'ורדי ג'ורדליש. היא קוראת לי ג'ורדליש. כן, ואגב, לא כולם יודעים, אבל זה ג'ורדליש הכביש. פשוט זה לא נכנס בשיר. אני מרגיש שאת יודעת מה מקור הסיפור של ג'ורדליש הכביש? אלירז, סטטיק. הוא פשוט החליט שקוראים לי ג'ורדליש הכביש, אין לי מושג למה אתה צריך לשאול אותו. השטג דובי גאה. ג'ורדי ג'ורדליש, ג'ורדליש הכביש, או סתם ירדן פלג, את השמות או הכינויים האלו בכלל לא הייתם מכירים, לולא פגישה אחת היסטורית שהולידה את הצמד סטטיק ובנאל. רון אשר, סקאי, פנה אליי ואמר לי, תשמע, אני נורא רוצה לעשות שיר עם, עם סטטיק, יש לי שיר שנקרא דובי גל, שזה משחק מילים, שזה גם השחקן וגם דובי גל, שזה כאילו בחורה הגלגלה. השיר כבר היה מוכן, והחלטנו זה השיר והכל, ואז מישהו אמר, לא, הפזמון לא עובד. משהו בפזמון לא עובד, צריך להביא זמר, להביא זמר מזרחית, מי נביא? ואז רון אומר, בוא נביא את בנט עבורי, יוחם, זהו, מגניב. אמרתי לו, יאללה, בוא נביא את בנט עבורי. דובי גל הפך ללהיט ענק, אבל לאף אחד מאותה קבוצה לא הייתה באמת כוונה להמשיך יחד, עד שהרשת אמרה את שלה. ומה שקרה זה שפתחו קבוצות בפייסבוק, סטטיק ובנאל תבורי. אשכרה פתחו וסטטיק בא לירז בתי, הוא בא אליי והוא אומר לי, אחי תראה, פתחו לנו קבוצת וואטסאפ, סטטיק ובנאל. ואפנו על זה, והם החליטו שהם הולכים לעשות עוד שיר ביחד, רק סטטיק ובנאל. והם הגיעו למסקיצה של ברבי, ומשם זה כבר היסטוריה. פשוט אסון, מה שקרה פה עכשיו. בונה ג'ורדי הגזמת. לא באמת. יש לה את אותו חיוך בכל תמונה. מי שלא פרגן על ההצלחה הגדולה של הצמד בהדרכתו של ג'ורדי, היה אותו סקאי שגרם לחיבור הראשוני בין השלושה. בנאל תבורי נכשל בגולדסטאר. הורסתם! לא עבר אודישן בכוכב הבא. עוד מעט כפרה עליך, בסדר? בתבוריז. חוץ מלהוריד את הרייטינג עם החיור שלו, אני לא יודע מה הוא עשה שם. קיצור, מה אני בא להגיד? בסופו של דבר הוא טרמפיסט, הוא יישאר טרמפיסט. תראה, לטענות אני לא אתייחס, אבל אני יכול להגיד לך... אני לא אתייחס לטענות, אבל אני יכול להגיד לך כזה דבר. אני יכול להגיד לך שהשיר הזה היה שיתוף פעולה שאף אחד באמת לא חשב שימשיך אחרי זה. זה היה שיתוף פעולה חד פעמי, כמו שקורה הרבה בעולם ההיפ הופ. ובאמת, אחרי השיר הזה הם המשיכו לדרכם, כולם. בניגוד לסקאי, ג'ורדי לא מסתכל לאחור, הוא מביט רק קדימה. ביגסט דרים שלי זה לעשות בחול את מה שאני עושה פה. שהחלום שלי פה בישראל היה לעשות שיר עם אומנים שאני נורא אוהב ונורא מעריץ מהילדות, כמו עברי לידר. החלום השני שלי היה לקחת מישהו ובעצם לצמוח ביחד איתו, ובאמת לקבל את ההכרה גם בזכותו, וזה מה שהיה לי עם סטטיק ובנאל, שזכיתי להיות שם ברגע הזה שזה קרה.